בעזרת השם ישבורך היום, יום שני לסדר. מקץ חוף ג' כסלו התשע"ה. החיים של כל אחד ואחד לא קלים. לכולם עובר משברים וגלים. ולא מפני שרוצים לנקום בו, אלו מנסים את כל אחד בניסיונות אחרים לראות איך הוא יחזיק מעמד, אל מי הוא יפנה באיש שרה. ולכן אומרים חכמי נקדוי שם, הסור הניסיונס נשנסה אברום אבינו ועומד בכולום. לא ידיע כיבוסוי של אברום אבינו. אברום אבינו היה הראשון שהכיר את הקדוש ברוך הוא, ולכן קוראים אותו חכמי נקדושים ורואי שלם אמינם. הוא היה הראשון שגילה ופרסם את הקדוש ברוך הוא. אומרים חכמי נקדושים, עד אברום אבינו, הקדוש ברוך הוא היה נקרא אלוהי השמיים. גם הגויים להבדו, עובדי עבוד הזורי ידעו, שהקדוש ברוך הוא בשמיים, כמו שאומרים חכמים הקדושים, דקורלי אלוהי דלהי. זאת אומרת, שהוא אלוהים על כל האלילים. אמינו שיש גבויה מעל גבויה, אלו עבדו עבוד הזורי. עד שבו אברהם אבינו, והריד את הקדוש ברוך הוא לזה אוילום, שקוראים אותו אלוהי האורץ, שגם פה בארץ ידברו מהקדוש ברוך הוא, שכולם יכירו שאין אויד מלבד אין כלל. ואומרים חכמים הקדושים, הקרו אברום שמו של הקדוש ברוך הוא בפה כל אויב ושוב. הוא הכניס כל כך את האמונה, וזה אוילום, שכולם ידברו רק מהקודש ברוך הוא. ואומרים חכמים הקדושים, אומר לו הקודש ברוך הוא אברום, אתו הדעתו שמי באוילום, חייך שאני מקנה אויסכו אצל יוינו וסחתכתוינו. אברום אבינו נתן כוח לעם ישראל, שיהיה להם אמונה בקדוש ברוך הוא. הוא הראה לנו דרך איך שבתקף הניסיונות שמנסים את האדם אסור להישבר. כי אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קשים ומרים ועמד בכולם. זה היה חיבוסו של אברהם אבינו. הוא מסר את נפשו בשביל הקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים חכמים הקדושים, ואהבתו סבא אלוקיכו, אהבוסוי על כל הבריאס כאברום אביכו. אנחנו צריכים לראות, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ולהחדיר בכולם שאהבו את הקדוש ברוך הוא. היי, עובר עלינו ניסיונות קשים ומרים, כל אחד כפי הניסיונות שלו, זה רק כדי לנסות אותנו אל מי נברח באיזה שרה. ולכן, אני מאוד מאוד מבקש אותך, אל תהיה בטלן. עובר עליך מה שעובר, צרות ואיסור המרירס והרפתקאות, דיכאונות וכו' וכו', מה לא? עם כל זאת, אל תתייש, כי רבינו צעק בקול עמוק. לקוט מרן, חלק בי, סימן היחס, אין שום יש באוילום כלל. אין דבר כזה להתייאש. יהודי אסור לו להתייאש. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך והקדוש ברוך הוא רוצה לנסות אותך. אל מי תפנה באיש שרה? ולכן, כשעובר עליך איזה משבר, דע לך שהכתובת הראשונה זה הקדוש ברוך הוא. תתחיל לדבר לקדוש ברוך הוא בשפת האם שלך, תספר לו מה שעובר עליך. זה יבנה לך את האמונה,
זה יבנה אותך לגמרי. כי כל זמן שאין אדם מדבר על הקודש ברוך הוא, סימן שאין לו אמונה. סימן שהוא עדיין מבועל ומבולבל. וזה הדבר הכי מסוכן, שאדם אין לו יישוב הדעת, הוא לא יודע מה לעשות בישרה. ולכן בא רבינו זל וגילה לנו, גוטה מרן חלק בי סימן חופי ההתבודדות ומעל עליון עם האקו. דיינו שאדם מרגיל את עצמו לדבר על הקודש ברוך הוא, וכל מה שהוא צריך הוא מבקש רק ממנו יסבור, זה הפתרון לכל הצרות. ולכן, קח את עצמך ביותך, תזכור טוב שהקודש ברוך הוא אוהב אותך, ורוצה בך, הוא רק רוצה לשמוע את הקול שלך. הוא רוצה לשמוע את הדבורים שלך, שתדבר על הקודש ברוך הוא. תספר לו מה כואב לך, תספר לו מה עובר עליך. אתה רווק, את רווקה, אין לכם זוג, תבקשו את הקודש ברוך הוא. פעם, פעמיים, 10 פעמים, 20 פעם. לא להתייאש, לבקש ולבקש ולבקש, ככל שמבקשים יותר, הישועה יהיה יותר יפה וחזקה. לא להתייאש מתפילה. חכמינו הקדושים אומרים, אם אדם רואה שהתפלל ולא איננה, יחזור והתפלל. אין דבר כזה להתייאש. מבקשים כל כך הרבה עד שמקבלים. צריכים פרנסה? לבקש את הקודש ברוך הוא. צריכים שלום בית? לבקש את הקודש ברוך הוא. מה שרק צריכים, הכתובת זה רק הקודש ברוך הוא. ולכן אל תהיה בטלן, אני מאוד מתחנן אליך. תצא מהדיכאון שלך, זה לא יביא אותך לשום דבר. אתה מסתובב כמו באוילום הדמיין, כמו באוילום הטוי, על שום דבר. אם היה לך אמונה בקודש ברוך הוא, היית מבקש את הקודש ברוך הוא, היית נהנה בתפילוסכו. ולכן תיקח את עצמך בידיך ותהיה רק שמח שנברא עשה מזרע ישראל ולא עשני גוי כגוי הרוצויז. ואיקר שאתה זוכה לדעת מרבא אמס כזה, רבא שמחזק אותך, רבא שלא עוזב אותך, רבא שאוהב אותך, שזה רבינו. הוא הרבא שלנו. רבינו נחמן מברסלב סוסגני נשלח לדורסינו אלו כדי לחזק ולעודד ולשמח את כלל נשמת ישראל שיחזרו לקדוש ברוך הוא. יהיה לך ערב טוב.